האוכל מוכן, השעה כבר מאוחרת, ובילי עוד איננו. בכלל, בזמן האחרון הוא קצת מוזר. הוא מפוזר, אותו בלעם המחומר. תמיד צריך לחכות לו, אני כל כך רעבה. את תמיד חושבת רק על עצמך. אולי קרה לו משהו? מה כבר יכול לקרות לחמור? מה כבר חתול כמוך יכולה לדעת? תמר, תגיד לצבי שהוא מעצבן אותי, ואני עצבנית גם כשלא מעצבנים אותי. מיאו! הקולות שאת מוציאה לא עושים עליי רושם. אני לא עכבר או משהו כזה. צבי, אתה יודע שאזמרלדה היא הרגישה כאן, אז בבקשה ממך. אני מצטער, אני הרגיש. זה עניין ידוע, ואם אתה לא מאמין, אני מיד נעלם. אני לא כאן. אני לא שם. אני בשום מקום שבעולם. ואם תשאלו עליי, נעלבתי ודי. צבי, בוא תצא החוצה, צבי. אתה הרגיש ביותר בצריף של תמרי, בסדר. מעניין מה מעכבת בלעם. עושה למיה. אני שומע קולות. עושה למיה. כנראה שהוא לא לבד, אחרת לא היה מתפאר בקול שלו. עושה למיה. פיתחו לי מהר, יש איתי אורחים. אמרתי לכם. איזה אורחים נחמדים יש לנו כאן היום. שלום לכם אורחים. איזה יופי של אורחים. שלום. שלום. זרקו אותם. אבל למה? זה אורחים נחמדים מאוד, אזמרלדה, מה זה איתך? למה לסלק אותם? אתם לא יודעים שאני שונאת כלבים. שאת פוחדת מכלבים. אני לא פוחדת, אני שונאת. סלק אותו מכאן. אבל זה כלב חמוד מאוד, הכלב הזה. תאמר לי, ילד, איך קוראים לכלב הזה? במבי. במבי שם נפלא, ואיך קוראים לך, ילד? מה שמך? מה? אורי. אורי במבי, שמות נפלאים. אתם מוזמנים להיכנס פנימה לאכול איתנו ארוחת ערב. בואו, אתם מוזמנים. בלעם כבר הזמין אותי. בלעם הזמין אותו. באיזה רשות? אסור לי להזמין אורחים? בוודאי שמותר לך להזמין אורחים, הם פשוט מקנאים. בואו, תיכנסו פנימה כולכם, תיכנסו. סלקו את הבמבי הזה מכאן. אבל במבי הוא כלב חמוד מאוד, אזמרלדה, נכון אורי? מה אתה אומר? במבי אוהב חתולים. הנה. במבי! לא! לא אותו! אזמרלדה, לא לדחות. במבי, תתנהג במבי! אזמרלדה, לא לדחות. נו, אזמרלדה, בואי. אזמרלדה, רדי למטה, אזמרלדה. במבי הבטיח לי שהוא יתנהג יפה. בואי, אזמרלדה. אני לא יורדת יותר אף פעם. אזמרלדה! אזמרלדה, בואי תרדי למטה, אזמרלדה, אנחנו נאכל את האוכל. אבל בלעדייך נאכל את האוכל, בואי תרדי למטה, אזמרלדה, בואי תעשי את לא זה. בה"א הידיעה. אזמרלדה, ואם אני אספר לא לך... מעניין אותי. סיפור אני אספר לך, אבל את יודעת מה? את הסיפור שאת הכי אוהבת. את הסיפור על כיפה אדומה. מה את אומרת? לא. אני לא יורדת. טוב, בסדר, אם כך אני אספר את הסיפור בלעדייך. בארץ ירוקה, הרחק מכאן, בבית קטן מוקף גינה, גרה לה ילדה קטנה. הנה היא, סמלה חמודה היא לובשת, כיפה אדומה היא חובשת, את גבה עוטפת שכמיה, ושמה הוא כיפה אדומה. היא אוחזת סל בידה. לאן היא הולכת? מיד נדע. גיגה, שלום לך כיפה אדומה. שלום לך אמא אבזה. גיגה, לאן את הולכת? לסבתא, היא חולה, ואמא הכינה מטעמים בשבילה. תגידי מה? מה? כיפה אדומה. תגידי גה, תני לי ליטום מן העוגה. אמא אבזה, שובבה שכמותך, העוגיות הן בשביל סבתא.
גיגה, גיגה, איזו חביבה. מימה, איך סידרתי את כיפה אדומה? זה לא יפה, אמא אבזה. את תמיד אומרת שאת אוהבת אותי. גיגה, אבקש סליחה. אני אבזה טובה, אבל קצת שובבה. הנה, קחי לך נוצת זהב רכה, ממני אלייך בצירוף נשיקה. זה מדגדג נורא. שלום לך, אמא אבזה.